חנוך מלביצקי, ליכוד, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. טוב, זה נאמר לא מעט פעמים בשעה האחרונה, אבל כנראה שאין תיאור אחר, אז הליכוד גם אכל את הדגים המסריחים וגם גורש מהעיר. תראה, מה שקרה היום זה חוסר סדר בקואליציה, זה בהחלט נכון. צריך לבוא ולחשוב מה עושה. חוסר סדר בקואליציה או חוסר סדר בליכוד? איפה לטעמך הייתה עיקר הבעיה? הקואליציה כקואליציה לא תפקדה טוב היום. אני לא יודע, אני לא רוצה לרדת לכל מיני השערות, איפה בדיוק. אני כן חושב שמה שנכון זה מה אנחנו עושים עכשיו, מכיוון שהציבור שהצביע עבורנו כועס, ממורמר, ובצדק. ואני חושב שכל הנושא שקרה היום, גם ההתנהלות של חלקים מהקואליציה, חברים וחברות בסיעת הליכוד, גם ההתנהלות של גנץ ולפיד שהודיעו על הקפאת השיחות, למרות שאין להם שום סיבה מוצדקת לעשות את זה, חושפים שתי דברים. חושפים שאין לנו באמת עם מי לדבר לגבי הסכמות, למרות שהיינו שם מעל ומעבר, ולמרות שנתנו הצעות, ולמרות שהלכנו כברת דרך ארוכה, האופוזיציה כנראה לא בשלה להסכמות, והנהלת הקואליציה בעיניי צריכה לחשוב איזה חוקים היא מקדמת מתוך חוקי הרפורמה המשפטית. אז רגע, לפני הצעדים, בוא נלך דבר דבר ברשותך. איך קורה שחברת כנסת מהליכוד, חברת כנסת טלי גוטליב, לא נענית לבקשה של ראש הממשלה ומסירה את המועמדות שלה לוועדה למינוי שופטים, ובכך גורמת להפרת ההבטחה שיש כלפי עוצמה יהודית בעניין הזה? אני מסכים, אין לי הסבר להתנהגות של חברת הכנסת גוטליב בנושא הזה. זה מעשה לא ראוי ולא נכון. ואתה חושב שהיא זאת שאחראית לביזיון הזה שאנחנו רואים הערב מבחינת הקואליציה, מבחינת הליכוד? כולנו אחראים, מכיוון שגם אחרי המעשה של חברת הכנסת גוטליב, אם כל חברי הקואליציה שהיו במשכן היו מצביעים כפי שהתבקשנו להצביע, אז הכל היה עובר כמו שצריך. זה לא נעשה. היו חמישה אנשים שהחליטו שכנראה הם מנצלים את העסק לסגור כל מיני חשבונות אישיים או דברים אחרים. זה חמור מאוד בעיניי, ולכן אני חושב שהדרך לרפא את הדבר הזה זה לחזור למקום שבו אין הצבעות מאחורי פרגוד, שבו הציבור רואה מי תומך בחוקים ומי מתנגד לחוקים, ולחשוב באמת מבחינתנו כקואליציה מה נכון לנו להביא לציבור עכשיו, לשקול את כל המחירים הקיימים. אבל אתה חושב שאותם חברי כנסת שהצביעו בעד נציגת האופוזיציה, חבר הכנסת מלביצקי, הצביעו כי הם רצו לסגור חשבונות, או הצביעו אולי, ואני רוצה להעלות בפניך השערה אחרת, הם פשוט נבהלו מהמחאה של השמאל ברחובות, שאימו שאם הנציגה שלהם לא תיבחר, אז הם יחזרו כבר הערב הזה לקפלן, והנה אנחנו רואים את התוצאה. אני לא חושב שמישהו נבהל, ואני גם לא חושב שמישהו היה לו מאוד מאוד חשוב לשמר את נציגת האופוזיציה בוועדה למינוי שופטים. הסיבה בעיניי רדודה הרבה יותר. לא, אבל כבר נבהלתם פעם אחת בכך שעצרתם את הרפורמה, אז אולי הבהלה של אז היא זו שלא הגיעה פעם. ראש הממשלה והנהלת הקואליציה החליטו לעשות מעשה אחראי ומנהיגותי ולעצור כדי לאפשר הידברות. כן. מאז אנחנו מדברים, לצערנו עד היום, ולמרות שהלכנו כברת דרך ארוכה, אין נענות מצד האופוזיציה, אין נכונות להגיע להסכמות. צריך להבין את זה שאנחנו לא בדרך להסכמות איתם, ולהבין ולחשוב עם עצמנו איזה חוקים אנחנו מעלים ולהעלות אותם באופן גלוי, ולתת לכל הציבור לראות מי מצביע עבור החוקים הללו ומי לא. אבל מה השתנה, הללו... חבר הכנסת מלביצקי, אבל מה השתנה מאתמול? כי אנחנו רואים את הדברים שכתבה רק אתמול למיטתך, לשיחות בבית הנשיא. חברת הכנסת קטי שטרית, שהייתה כאן אצל ריקים לפני זמן קצר, ופרטה שורה של הסכמות שכן הגעתם עם האופוזיציה. אז כנראה שהאירוע הזה היום הוא זה שגרם להתפוצצות כל הדברים, ולא כפי שאתם... אבל איזה אירוע? מה האירוע? האירוע, הם כל הזמן דיברו על אם יבחרו שני נציגי קואליציה. לא נבחר אפילו נציג קואליציה אחד. נבחרה הנציגה שלהם. ולכן לבוא ולהתעלות בדבר הזה... אבל אין לזה שום משמעות, כי הוועדה לא יכולה להתכנס עכשיו. הוועדה לא יכולה להתכנס, בסדר, אז אנחנו לא קיבלנו מעולם את התנאי כן. של כינוס הוועדה כתנאי להמשך השיחות. בואו נזכר רגע,
אנחנו מפלגת השלטון, יש לנו את הכוח האלקטורלי להעביר דברים, ואנחנו נעננו לבקשה של נשיא המדינה ואחרים להידברות. אנחנו לא מוחזקים בני ערובה בהידברות הזו. ההידברות היא לא טובה לנו, היא לא טובה שעושה אופוזיציה לנו. לא, עובדה שאתם כן מוחזקים בני ערובה, ולכן אנחנו שם. הנה רצונם של 64 מנדטים נדחה שוב ושוב ולא מיושם. פעם בגלל פחד ממחאה כזאת, ופעם בגלל פחד ממחאה אחרת. והנה הדבר הזה קורה שוב. ואני שואל אותך, אתה יודע מה, אולי בהמשך ישיר לשאלה הזו, גם איפה המנהיגות של ראש הממשלה נתניהו בעניין הזה? אז תרשה לי לתקן אותך. לגלות אחריות לאומית זה לא פחד ממחאה. אין שום פחד ממחאה. כן, ברור ונכון, אם יש סיכוי להגיע להבנות רחבות, הן עדיפות גם במחיר פשרה. בעיניי, היום, ברור מעל לכל צל של ספק שהאופוזיציה כרגע לא בשלה להגיע להסכמות. בהינתן שזה המצב, אנחנו צריכים להחליט בעצמנו איזה חוקים מהרפורמה אנחנו מעלים ומקדמים בכנסת, ולתת לחברי הקואליציה להצביע עבורם שכל הציבור רואה. ואז אתה תראה, ואני בטוח בזה, שהתוצאות יהיו אחרות והחוקים יעברו. כלומר, חקיקה באופן חד צדדי, זה צריך להיות המהלך המיידי של הקואליציה, זה מה שאתה אומר. צריך לחשוב איזה חוקים. אני לא בטוח שאת כל החוקים נכון להעלות מיד כרגע לחקיקה חד צדדית, אבל חלקם בהחלט אפשר ונכון, וצריך את זה לעשות. צריך, הציבור שלנו הצביע עבור הדבר הזה, וצריך לבוא ולקדם את הנושא הזה מתוך הבנה שכרגע לפחות האופוזיציה לא בשלה להגיע להסכמות. אם הם ישנו את דעתם, אדרבה, הדלת לשיחות תמיד פתוחה. Okay. אבל להחזיק את השיחות כאיזשהו מנוף לחץ על הממשלה, זה בלתי ניתן לתפיסה, ואנחנו לא חושב שצריכים להסכים לזה. חבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה לך. תודה רבה לך.